בשעה טובה. הלידה מתקרבת ואתם לא בטוחים איך לגרום לחתול ולתינוק לחיות יחד בכיף? תסתכלו לרגע על המצב דרך העיניים של החתול שלכם. כשתינוק מגיע הביתה מבחינתו הוא פולש רעשן. זה לא הרושם שאנחנו רוצים שהחתול יקבל, ואנחנו הרי ממש מעדיפים שהם יהיו חברים טובים. תרגילו את החתול לקולות ולריחות של תינוקות. תמרחו את הקרם שבו תשתמשו עבור התינוק. תנו לחתול להריח אתכם, ואז תנו לו חטיף טעים. כך הוא יקשר את הריח לחוויה חיובית. אפשרו לחתול לרחרח ולהתרגל לאזור שהכנתם בבית עבור התינוק. חשוב שתספקו כבר בשלב הזה את יצר הסקרנות של החתול, כך שהעניין שלו באזור הזה ילך ויפחת. בסמוך לחזרה מבית החולים, כדאי להביא הביתה חיתול או בגד של התינוק ולתת לחתול להתרגל לריח. השלב השני מגיע אחרי הלידה. כשתינוק יגיע הביתה, תישארו רגועים. תאפשרו לו להריח את הרגליים של התינוק או את הסביבה שלו. כשהתינוק גדל ומתחיל לתקשר עם החתול, תינוק חייב להבין שלא מושכים בזנב של חתול כמו בצעצוע או לא מפריעים לחתול ישן. לסיכום, היכרות וחיבור נכונים מתוך כבוד ואהבה יעשו את החתול שלכם שמח ורגוע ואת הילדים שותפים אחראים לשנים רבות.